ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח לכל הצופים והצופות היקרים והיקרות שלנו. אנחנו היום בעזרת השם נעשה שיעור מיוחד לכל הצופים הקבועים שלנו וגם אלו שלא קבועים. כמובן כל ערב אנחנו עושים כאן בין השעה 10 ל-11 עם השאלות שלכם, עם הבקשות שלכם, עם הברכות, עם כל אחד מה שמעניין אותו. ולהיום אנחנו נעשה שיעור מיוחד, שיעור שהוא פרס. אדם שילך לפי השיעור הזה, לפי הכללים של השיעור הזה, יזכה לחיים שמחים. הרי בעצם מה בן אדם רוצה? מה בן אדם רוצה חוץ מחיים שמחים? אם יש לך שמחה, יש לך הכל. אדם שהוא שמח, יש לו הכל. המצב רוח שלו בסדר, הכל בסדר, הכל נחמד, הכל טוב, העולם מחייך אליו, הוא מחייך אל העולם בחזרה, אין לו הפרעות, הכל הוא קליל, הכל קליל, הכל חלק. אבל כמה אנשים יכולים להיות בצורה הזאת? כמה אנשים? זאת אומרת, כשאני אומר לך תהיה שמח, כשאני אומר לך תהיי שמחה, ישר אתה חושב על חשבון הבנק, על הקופת חולים, על הטיפת חלב, על הילדים ששיגעו. רגע, ומה עם החוב הסחירות? רגע, ומה עם הוויזה? רגע, ומה עם התשלומים? וואי, ויש לי עוד חובות כאלה ואחרים ועניינים וימינה ושמאלה. איך אני אהיה שמח? תגיד, איך אני אהיה שמח? אני עובד 20 שעות ביממה, איך אני אהיה שמח? אם אשתי ככה יושבת לי פה, איך אני אהיה שמחה? אם בגד חדש לא קניתי לי אפילו שנה לא קניתי לי בגד חדש, וכן הלאה וכן הלאה. ובכן, כדי לדעת איך להיות שמחים, איך להיות בשמחה באופן תמידי, השמחה מגיעה לאדם בשעה שהוא מרגיש שלמות בעצמו. כשהאדם מרגיש שלמות בעצמו, שלם עם המעשים שלו, שלם עם פועלו, שלם עם דרכיו, שלם עם רצונותיו וצרכיו, הוא שמח. יש לנו כמה ביטויים בתנ"ך על שמחה, שכל הביטויים הללו, המושג שלהם היה שלמות. למשל, אני אקח את הביטוי הראשון שמוזכר בפרשת ויצא, בראשית פרק ל"א פסוק כ"ז. שם לבן הרשע, שדרך אגב יש דעה בתרגום שהוא היה בלעם, מגיע בלעם, שזה לבן, ואומר ליעקב אבינו, למה ברחת ולא נתת לי לנשק את הבנות שלי, ולא הגדת לי ואשלחך בשמחה ובשירים, בטוף ובכינור. שמחה, מה קשור לבן הארמי הזה לשמחה? מה הוא קשור לשמחה? איך הוא קשור לשמחה, הרשע המתונף הזה, אבי אבות התומה הזה, שגם בלי שהוא יהיה בלעם הוא היה אבי אבות התומה? איך הוא קשור לשמחה? מה התשובה? קודם כל, היה יעקב אצלו. הקדושה של יעקב קצת הכניסה לו שמחה. אבל הוא הגיע למושג של שלמות. מה זה מושג של שלמות? הנה, המשפחה שלו, הבנות שלו, כולם נישאו, כולם הגיעו למצב האידיאלי, יש להם ילדים, הוא כבר סבא לנכדים, הוא הגיע לשלמות מסוימת. השלמות זה שמחה. רוב חיי האדם הם לא בשלמות. האדם בתור רווק, מתי אני אתחתן? האדם מתחתן, מתי יהיה לו ילדים? אחרי שיש לו ילדים, מתי תהיה לי דירה? אחרי שיש לו דירה, הדירה קטנה. אחרי שיש לו דירה יותר גדולה, רגע, מה עם חצר? אחרי שיש חצר, רגע, מה עם, איך אני אחתן ילדים? אחרי שהוא מחתן ילדים, רגע, מה עם הנכדים שלהם? יוולד להם בנים, לא... כל פעם האדם הוא לא במצב של שלמות. לכן התורה למשל אומרת, בספר דברים, פרשת כי תבוא, פרק כ"ח, פסוק מ"ז, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, ועבדת את אויביך אשר ישלחנו השם בך ברעב ובצמא ובחוסר כל. מה זאת אומרת? אלוקים אומר, רגע, אתה, כשיש לך את כל ענייני העולם הזה, אתה תמיד מחפש שלמות. יש לו מנה הרי רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400, כל הזמן הוא מחפש לבוא ולנסות, אבל בחיי העולם הזה אין שלמות. מה שאין כן בחיים רוחניים, כן יש שלמות. אדם עשה מצווה, יכול לעשות אותה בשלמות, לשם שמיים נטו, בלי שאף אחד ידע מהצדקה שעשית. אם נסית לחבר שלך טובה והוא החזיר לך רעה, זכית, זה מצווה מושלמת. אלוקים לא רוצה שישלמו לך שכר כאן בעולם הזה. אז תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. מה זה בשמחה? שמחה הרי מורה על שלמות. אם יש לך שלמות, יש לך שמחה. לך לא היה את זה. למה? מרוב כל. מה זה מרוב כל? אתה התרגלת
לכל ענייני העולם הזה. ומה קורה בענייני העולם הזה? אין שלמות. אז אתה אומר, רגע, אז גם ברוחניות אין שלמות. ולכן אתה לא שמח. מה הבעיה? אומר אלוקים, אני לא רוצה את העבודה הזאת. תרגיש שכשאתה עובד אותי, שזה יהיה בשמחה, שזה יהיה בשלמות. ניתן לכם עוד מושג, עוד דוגמה. בספר שופטים פרק ט"ז פסוק כ"ג. לפני כן יש את כל התיאור שדלילה ושמשון חיו, ואז דלילה מנסה להוציא כל פעם את הסוד משמשון, איך הוא כזה חזק. ואומר הכתוב שם בפרק ט"ז פסוק כ"ג, ושרני פלישתים נאספו לזבוח זבח גדול לדגון אלוהיהם ולשמחה, ויאמרו נתן אלוהינו בידינו את שמשון אויבינו. זהו. מה היה השלמות שלהם? לתפוס את שמשון. כל הזמן הוא היה בא, מזנב בהם, לוקח בהם והורג אותם. אמרו, אתה יודע מה? הגיע הרגע, הגיעה השעה, השלמות שלנו, התכלית הנרצה שלנו הגיעה ברגע הזה. דוגמה נוספת, שמואל א' פרק י"ח פסוק ו'. ויהי בבואם בשוב דוד מהכות את הפלישתי, ותצאנה אנשים מכל ערי ישראל לשיר והמחולות לקראת שאול המלך, בתופים, בשמחה ובשלישים. מה קורה הלאה? מה קורה? עם ישראל נמצא תחת שיעבוד נורא של הפלישתים. הפלישתים באים ומזנבים בעם ישראל. מגיע גוליית הפלישתים, מחרף מערכות ישראל את אלוקים ואת עם ישראל, בשעה שעם ישראל קוראים שמע ישראל, הוא מגדף שם שמיים, הוא מבזה את המלך, מבזה את מלכו של עולם, את המלך בשר ודם, את שאול, אומר אף אחד לא יכול עליי. ואז ברגע אחד מגיע דוד עם קלע, זורק אבן אחת, מטביע אותה במצחו, גוליית נופל, קורטים לו את הראש. השיעבוד של השנים, ההצקה, ההתעללות, ההתאמרות, בבת אחת הסתיימה. לכן הם הגיעו אז לשמחה. בוא נלך על עוד פסוק. שמואל ב' פרק ו' פסוק י"ב. ויוגד למלך דוד לאמור, ברך השם את בית עובד אדום ואת כל אשר לו בעבור ארון האלוקים, וילך דוד ויעל את ארון האלוקים מבית עובד אדום, עיר דוד בשמחה. שם זה מדובר אחרי שנשבע ארון הקודש עוד מזמן המשכן, מאז שהיה אלי הכהן, שמואל הנביא. ומה קורה הלאה? עובד אדום הגיתי, שם הארון נמצא, ועכשיו דוד רוצה לבוא ולהכין את הקרקע לבית המקדש, מביא את ארון האלוקים בשמחה. ארון האלוקים היה התגשמות, השראת השכינה, השלמות הטוטלית, השלמות המוחלטת שיש לעם ישראל. זה בדיוק מה שקורה גם במשיכת שלמה. ויאמרו כל העם יחי המלך שלמה, במלכים א' פרק א' פסוק למ"ט, ואז בפסוק מ', ויעלו כל העם אחריו והעם מחללים ושמחים שמחה גדולה. למה היה פה שלמות של המשך שושלת מלכות בית דוד? ובכן, אחיי ואחיותיי היקרים, אנחנו במצב שלנו, כל בן אדם יש לו את כל הסיבות למה לא לשמוח. וכמו שאמרנו, שמחה היא מסתדרת ומתחברת עם שלמות. כשיש שלמות יש שמחה. אבל אף אדם לא מרגיש שלם. יש בן אדם שמרגיש שלם. אחד לא שלם בגלל אשתו, אחד לא שלם בגלל הבנק, אחד לא שלם בגלל המינוס בבנק, אחד לא שלם כי פגעו בו, אחד לא שלם כי גנבו אותו $2,000. השני גנבו אותו בהרבה יותר. אז מה אתה מנחם אותו? בוא נראה, הוא גנבו 2 מיליון. מה זה מנחם אותי? עוד יותר, אם האדם ידע את המחשבה, הרבה אנשים אומרים, אתה יודע מה, כפרת עוונות. אין בעיה, כפרת עוונות, אבל זה לא הופך את האדם לשמח. בסדר, אף על פי שאם האדם באמת יתבונן מה זה כפרת עוונות, הוא כן ישמח. תחשוב, יש לך $100,000 לבנק, אתה נכנס, אומר לך המנהל בנק, כל סתירה שאני נותן לך, יורד לך $10,000. אתה לא תשמח בכל סתירה? תביא עוד, שתהיה חייב לי אתה. אבל זה עדיין לא משמח. מה כן משמח? שלמות. תהיה
תעשה מעשה בשלמות. קח מעשה אחד, מעשה רוחני, כי במעשה גשמי אין שלמות, ותעשה אותו בשלמות. וכשאדם עושה שלמות של מצווה, שלמות של משהו רוחני באופן שלם, יש על זה אור של השכינה. למה? השכינה היא לא באה לדבר חסר. היא לא באה לדבר חסר. זה הסיבה שחז"ל מביאים במדרש, בפרשת יתרו, שבשעה שהקדוש ברוך הוא הוריד את התורה על הר סיני, מה קרה? כל החולים התרפאו. למה? השכינה לא יורדת, הקדוש ברוך הוא לא יורד על משהו חסר. וכיוון שעם ישראל זכו להשראת השכינה, כולם מתרפאים, אין מה לעשות. על פי זה אנחנו אמרנו, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. אם ישרו את השכינה, השכינה תסדר להם את כל הבעיות הרפואיות, הכל יהיה בסדר. יהיה שם השראת השכינה. למה? כיוון שעשית את השלמות. עשית את השלמות, עשית את החלק שלך, הכל בסדר. התחברו בן הזוג עם בת הזוג באהבה, בשמחה, יש כאן שלמות, ויקרא את שמם אדם, יש שלמות, יש שמחה. אם אתה עושה מעשה בשלמות, זאת אומרת, יש לך כאן השראת השכינה. אם יש לך השראת השכינה, יש כאן עוז וחדווה במקומו. אצל הקדוש ברוך הוא יש עוז וחדווה. עוז וחדווה במקומו זה אומר, אצל הקדוש ברוך הוא יש משכן של שמחה. ואם הוא שורה על המעשה שלך, אם הוא שורה על הפעולה שלך, בשלמות, לשם שמיים, בלי נטייה, בלי כל מיני עניינים, משהו שלם למען השם, אתה תזכה לשמחה. אחיי ואחיותיי היקרים, המעשה הזה קשה מאוד. כי תמיד היצר הרע רוצה לתפוס לך עם איזה בלטלח, עם איזה עלה, עם איזה נקודה שחורה במעשה. תמיד הוא רוצה להגיד לך, אתה יודע מה, זה לא בסדר, פתאום פה תכוון, פתאום פה זה, פתאום. ואז מה קורה? האדם מתאכזב, האדם נופל. וואו, חשבתי שיהיה סוף סוף דבר שלם, שיהיה זה. חשבתי שיהיה צדקה לשם שמיים, פתאום בסוף אני מגלה שנתתי את זה בגלל המצפון, בגלל הרחמים, פתאום מישהו פרסם את זה, פתאום. אבל האדם צריך לבוא ולהתאמץ ולשאוף לשלמות במובן הרוחני, לפחות במעשה אחד. האבות היו מקור השמחה. האבות היו במקור השמחה, והיה להם חיים קשים. אין אחד מהאבות שלא התנסה. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. כולם. אין אחד מגדולי ישראל שלא התנסה. אין אחד מגדולי ישראל שלא היו חיים קשים. שלא קיבל השם ירחם. אבל מה? היית רואה תמיד את השמחה שלהם. אם זה מרן הרב עובדיה, כמה חיים קשים היה לו, מי שהכיר אותו בחדרי חדרים, את כל הסיפורים על המשפחה שלו, הכל. הרבה סבל הוא סבל, אם זה במצרים, אם זה אחר כך, ותמיד שמחה על פניו, איך היה מקבל את האנשים, סבר פנים יפות. שמחה לאיש, איך היה מספר בדיחות. הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, היה אדם חולה מאוד, כאבים נוראים, היה לו מחלה שבלקסיקון הרפואי מכנים אותה מחלת ההתאבדות, שזה מחלה שכאילו נועצים 10 סכינים בפנים של הבן אדם בבת אחת, כאבים נוראים, מי שיש לו יותר מתאבד. ותסתכלו את התמונות שלו. מה אתה שמח? יש לו שלמות. בבחינה של ואברהם זקן בא בימים. מה זה בא בימים? אומרים חז"ל, הוא בא עם הימים שלו. יש לו פוסח ימים שלמים, הוא מילא אותם. השלמות הזאת, השלמות הנרצית הזאת, היא השלמות האידיאלית שמכניסה את השמחה. גם בדברים גשמיים. אישה למשל, טרחה, עשתה עוגה, יצא לה משהו מושלם, כולם אוהבים, הכל טעים, יש לה איזה שמחה קטנה. אבל השמחה הראית, כי זה משהו גשמי. אני מדבר על שמחה הרבה יותר עמוקה. זה מה שאנחנו מברכים את בני הזוג. עוד ישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה. מה קשור עכשיו? שמחה. אתם יודעים מה קשור? שלמות. בעל ואישה, ויקרא את שמם אדם. הזוהר הקדוש קורא למי שלא נשוי פלג גופה. זה מה שאומרת הגמרא במסכת יבמות, דף ס"א עמוד ב', כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה. אין לך את השלמות, אתה חסר. ולשאוף לשלמות זה דבר מצוין,
כמובן שהשאיפה לשלמות לא הורסת את המצב רוח, כי כל התכלית והתולדה של השלמות זה שמחה. ולכן, כל אחד ואחת שיבוא ויעשו מעשה אחד באופן מושלם, מעשה אחד עם שלמות נרצית, יזכו לשמחה וטוב לבב. למי שיש שאלות, בבקשה. אוי נפשי, נפשי, חמדה, חמדה בצל ידיך. אוי לדעת, אוי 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 לדעת. אפשר לכתוב כאן שאלות בתגובות, ואנחנו נענה עליכם בשידור חי. אוי לדעת כל רע זה סודך, אוי נפשי, נפשי, חמדה. חמדה. ובכן, אני רואה שאין שאלות. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם וייתן לכם חיים טובים, בשורות טובות, הצלחה בכל מעשה ידיכם וכל טוב. מי שיש שאלות יכול גם לבוא ולפנות בפרטי, ובעזרת השם נענה לו. בשורות טובות.